בבית התעוררתי, נשכחתי בחלום, ויצאתי לחפש, ליד שלום, ולא היה נדב, אל תשב את הטיפול. ולא היה שלום. זה קשה. הוא מזמן הלך, לא? הוא מזמן הלך. אני... תדבר, לא, שוב פעם. לא, אני חושבת, עוד שיר אחד. לא, מה שכחנו היום עכשיו? אלוהים שלי? כן. אלוהים שלי, רציתי שפתח חלום במיטה, ובחלום ראיתי מלאך משם בא אליי ואמר לי כך, באתי משמיים, ננסו לו תייר לעשת ברכת שלום לילד כל העולם, וכמעט נזכרתי בחלום ואני ישבתי לחפש מהשלום ולא היה הוא מסתכל על עצמו בחלום. וישבתי לחפש מהשלום ולא היה לך ולא היה שלום. אתה צריך ללמוד עוד כמה מילים. לא, אני חושב עוד שיר של אלוהים. לא, עוזי בלילה במיטה. ראיתי מלאך משמיים.